יצאנו לבדוק עוד אנשים הטוענים שיש להם יכולות על-טבעיות. פגשנו את רוני, אדם שיכול להזיז פריטים מרחוק רק באמצעות האנרגיה שלו, ואת תמי, אישה שיכולה לראות את שרשרת הדורות שלנו, ולפענח באמצעותה בעיות שיש לנו כיום, כמו אי-מציאת זיווג, ואפילו מינוס בבנק. לא מאמינים? פשוט עלה לי רעיון כדי להמחיש את מה שאנחנו עושים. אני יודע שאנחנו כאן בצורה סטטית, יצחק יושב כאן ואני כאן, אבל ברשותכם אני יכול לקום לכמה שניות לראות למצלמה משהו. יצחק, בוא תעמוד רגל לידי. אוקיי. אני חייב להגיד לך שתמיד במופעים, אז תמיד סירבתי. תהיה רגוע, תצמיד את הרגליים, תוריד את הידיים, תהיה רגוע לגמרי. בוא לא נחשוב בהיגיון. רק תן לגוף שלך לעשות את מה שבא לו לעשות. אז אני חייב להשתחרר. אוקיי, כן. אוקיי. אומייגאד, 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 אומייגאד. אומייגאד, אומייגאד. תודה. אימאלה. אני רוני מרקוס, אני מירושלים. בן 64, אני משתמש באנרגיות שלי כדי להזיז דברים. איזה דברים אני עושה? אני יכול להזיז דברים מרחוק, כולל אנשים, להזיז מחשבות ותחושות, לגרום לאנשים לחוש כל מיני דברים. זה גם סוג של אנרגיה. הכל שייך לטלקינזיס. טלקינזיס זה תנועה מרחוק, בלי מגע. לגרום לדברים לקרות, בלי ממש להזיז אותם ביד או להפעיל כוח פיזי. אתה מכיר עוד אנשים שעושים את זה? כן, כולם. רק שלא יודעים שהם עושים את זה. זה אומר שכל אדם, בין אם הוא רוצה את זה או לא, בין אם הוא מאמין בזה או לא, בין אם הוא מרגיש את זה או לא, לכל אדם יש אנרגיות שאנחנו לא יודעים להשתמש בהן. אני כן יודע להשתמש בהן, וזאת היכולת שלי. זאת אומרת, מה שאתה אומר בעצם, רוני, אם אני לא טועה, זאת ממש יכולת שיש לך פיזית, ואין פה שום טריק או שרלטנות. בעצם כשאתה מזיז דברים באמצעות האנרגיה שלך, זאת אנרגיה שיוצאת לך מהידיים, מהגוף. כן. וככה הם זזים. בוודאי. אתה תוכל עכשיו להראות לנו איך אתה מזיז משהו? כן. בואו ניקח. אוקיי. אוקיי, אני רק אגיד שזאת כפית שאנחנו הבאנו, נכון? כן. זאת כפית שאנחנו הבאנו. מהבית, מהמשרד. אני יוצר מעין איזון אנרגטי בין שני הידיים שלי לבין הכפית. יוצר מעגל, מכניס אותו לתוך המעגל שלי. אם אני מפר את המעגל הזה, את האיזון, על ידי זה שאני מזיז את הידיים, כרגע אני יכול לזוז חופשי, עוד לא עשיתי את זה, אבל ברגע שאני מפעיל את האנרגיה, ואני מנסה להפר את האיזון, הכפית יחפש את נקודת האמצע בין הידיים שלי, ואז אנחנו מקבלים את התהליך שנקרא טלקינזיס. הולי פאק. וואו. וואו. אני נולדתי בדרום אפריקה, הגעתי לכאן בגיל 13. ההורים שלי היו מאוד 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 פתוחים, וזה מה שמאוד עזר לי. משום שהיום הורים מסתכלים בצורה מאוד לוגית. כלומר, ההורים מסתכלים על ילד שיושב מול דף וטושים, ומצייר, אומרים, יופי, כל הכבוד, מה זה? כלומר, זה חייב להיות משהו. זה שאותו ילד פשוט נהנה מלראות את הצבעים עולים על הדף, זה לא, זה חייב להיות משהו. ההורים שלי התייחסו לזה כמו שזה. הם לא כל כך הבינו בהתחלה, אבל הם גדלו עם הדבר הזה, כשזה גדל איתי. בגיל מאוד צעיר, הייתי אולי בכיתה ב' או ג', בהפסקה בבית ספר. ילדים משחקים בחצר,
הייתה שם ילדה, שיחקנו מעין תופסת כזה בזה, ועמדתי מאחוריה, כיסיתי לה את העיניים עם הידיים, ואז היא התחילה לצעוק, היא אומרת, אתה מכאיב לי. בקושי נגעתי בה. ואז הבנתי שאני בעצם כן נוגע בצורה הרבה יותר חזקה מאשר המגע הפיזי שכולל דברים. כמובן שמיד הורדתי את הידיים, אבל לקח מאז המון המון שנים עד שידעתי באמת לתעל את זה ולעבוד עם זה. אם אפשר לחשוב על זה, אפשר לעשות את זה. אני לא עובד עם ההיגיון, אני עובד עם הרגש. זו שאלה פילוסופית מאוד מאוד גדולה. כאילו, אני יכול לחשוב על חד קרן, אבל האם הוא קיים? אצלך כן. נכון. הגיעה אליי בחורה בערך בת 31-32, שהיה לה קושי שוב ושוב במערכות יחסים. היה לה כמה מערכות יחסים, והיא אמרה לי, נמאס לי, אף אחד שיש לו כסף לא יקנה אותי. זה המשפט שהיא אמרה. ובעצם לקחתי את המפת לידה שלה, ולא רק במפת לידה, גם בביו-אורגונומי, שכלי שאני מטפלת בו, הגעתי לסבתא רבתא. אמרה לי, אני לא מכירה את סבתא רבתא שלי. ואז אמרתי לה, לכי רק תשאלי את אימא. מה היה הסיפור של סבתא רבתא לגבי הנושא של מערכות יחסים וזוגיות? ואז היא חזרה לפגישה שנייה, היא אמרה לי, תקשיבי, אימא סיפרה לי שסבתא רבתא במרוקו, הייתה בת 12, אבא שלה, וזה היה נהוג אז, זה היה מקובל, מכר אותה לאדם, לזקן עשיר. צריך להבין מה קורה לנו במוח. המוח, הכל עובר אצלנו. המוח שלי, נקרא מוח הישרדותי, זה עובר אצלנו, הרגשות עוברים אצלנו, החוויות, הפחדים עובר אצלנו. הגנטיקה זה לא רק סכרת ולא רק מחלות לב, ולא רק חיוך של אמא ואבא. זה כל הדבר הזה עובר אצלנו, ומישהו צריך לתקן. עד שהיא לא תתקן, זה יבוא לילד של, לבת שלה, זה יבוא הלאה והלאה והלאה. וברגע שהיא עשתה עיבוד עם המוח, היא הבינה, היא יצרה. הבחורה הזאת כבר נשואה היום, במקום אחר היא נשואה, היא תקנה את זה. אני תמי עטיה, בת 58 תכף, גרה בקיבוץ דגניה ב' ואני עוסקת בייעוץ והכוונה רוחנית גוף נפש. איך אני עושה את זה? אני משלבת כמה כלים, נומרולוגיה, תקשור, ביו-אורגונומי. ביו-אורגונומי זה מעשה שיטה מדהימה שבעצם איפוף, אני מאפפת ומאבחנת תוך כדי איפוף, יש את המקורות של זה בתהילים. ובעצם אנחנו יכולים לנעול את הבן אדם, האם כל הבעיה התרחשה אצלו בגיל 3, או אצל אמא שלו בגיל 3, וזה משפיע. שורה תחתונה, מה אני יכולה לעשות? אני מסייעת בריפוי של הרבה מצבים, זה יכול למצבי בריאות, חולי, חולי רגשי, חולי נפשי, כולל אגב, מינוס בבנק. כן, אני במינוס ענק. בבנק. אני יכולה לבדוק את זה מצד של אבא שלך, אני כבר אומרת, אבא, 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 סבא. סבתא רבתא, אוקיי? אבא, סבא, סבתא רבתא. נהיה עניין שלא קשר בצד של המשפחה של אבא שלך, שמישהו עשה משהו לא קשר עם הנושא של כסף. ולכן מה שקורה, האנרגיה הזאת עוברת אליך, וכאילו, לא, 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 אני לא, אני לא רוצה להיות חלק, צריך להבין שזה לא מודע, זה לא מודע, אוקיי? זה לא מודע, זה עובר אצלנו. ומישהו, וזה אני מזמינה לך לחקור, באמת אני מזמינה לך לחקור, אתה תתקשר אליי, היה עם מישהו שעשה עניין לא קשר עם כסף, אבל אתה יודע את זה. זה מדהים, היה סכסוך ירושה פסיכי מהצד של אבא שלי. בבקשה. ונגיד דוד של אבא שלי לא מדבר עם אבא שלי, טוב הוא נפטר, אבל הוא לא דיבר עם אבא שלי עד המוות שלו, והיה סכסוך מאוד מאוד גדול בין האחים. זהו, זה מה שגם אני ראיתי, ומה שקורה שאתה לוקח את זה על עצמך. מה שאתה עושה, אתה מעניש את עצמך על משהו שאתה לא קשור אליו. יש בשושלת הגברית שלכם, ואת הפחד להרוויח כסף. זאת אומרת, כאילו לשיר את עצמנו למטה כדי שלא נאבד. באמת החוויה הזאת, אני לא איפול. אני לא יותר, אני לא איפול בתוך המקום הזה. זו חוויה מאוד גדולה, ואני כבר אומר לך שאתה תעשה תיקון, ויהיה לך כסף גם. אגב, יש... צריכה להגיד את זה לבנקאית שלי, הבנקאית שלי מקשרה. אתי, אתי, יש טיפול. איך הגעת לעולם הזה בעצם? זאת אומרת, איך הגעת? למקום שאני מצאת בו עכשיו. ממש במקרה. את לא כיוונתי לשם. לא, אני לא הסיפור הקלאסי שכיוונתי למקום הזה, וידעתי שאני, מה שאני קטנה, שאני צריכה לעסוק בתחום הזה. היה לי משרד, היה לי גם משרד פרסום, היה לי יחסי ציבור. וואלה. ליוויתי ראשי ערים, עשיתי ראשי ערים. לכאורה, עולמות מאוד מרוחקים ממה שאני עושה היום. אני חושבת שמשברים של החיים
הובילו אותי למקומות האלה. התעניינתי במטפל בתחום הזה שהלכתי אליו, ואז הוא אמר לי, אני חושב שצריכה ללמוד את התחום הזה, ואני אפשרתי לעצמי מה שנקרא. יש לנו במשפחה דיכאון וחרדה. כן. מאוד מאוד קשה. כאילו, אמא, סבתא, אני גם על נוגדי דיכאון. את יודעת להגיד למה, או אם יש לנו משהו לעשות עם זה? קודם כל, התשובה היא, יש מה לעשות עם זה. דיכאון זה פשוט מצב שבעצם אני מכניס את זה, אני באמת מכניסת את עצמי למצב עצב, כי יש לי פחד משמחה, כי כל פעם שחוויתי שמחה, ואם תעשה מסע בתוך המשפחה שלך, כל פעם שהיה משהו לפני שמחה, קרה משהו. נכון, סבא שלי נפטר יומיים לפני החתונה של אחותי הבכורה. כל פעם, אין, זה פשוט, אני פשוט בודקת את זה, שמה שקורה... וההורים של אמא שלי התגרשו כזה חודש אחרי הבר מצווה של אח שלה. כל הזמן, זה קשור, תבינו, זה קשור חד משמעית לדבר הזה. וברגע שאנחנו פותרים את זה אחרת, אתה מבין מה שאני אומרת? ואימא של אימא שלי נפטרה שנייה אחרי שאחותי נולדה. התשובה, הנה, אני את התשובה עכשיו, רק צריך לעשות איתך אחד על אחד ומתחילים לנקות אותך. זה, אני רוצה להגיד לכם משהו מאוד חשוב, שתמיד אני כאילו רוצה להיות, אני מופתעת ולא מופתעת, אני עוסקת בתחום, זה תמיד מרגש ומפתיע אותי מחדש. כמה זה מדהים, רק צריך לחשוב מחוץ הקופסה, לקבל את זה שזה, וזה מטורף.